חודש טוב ומבורך. אמר לכם איזה חידוש ששמעתי פעם מהרב אליהו, מאבא עליו השלום. כשיעקב אבינו הולך לו יוסף, הבן של רחל, נעלם כל כך הרבה שנים, ורעב, הכל הולך הפוך, ואין מה לאכול בארץ ישראל. שולח את הבנים למצרים, להביא שבר. ומה שקורה, פשוט לוקחים את שמעון, עכשיו את בנימין. מה קורה פה? איפה ברית אבות? איפה ואשכה לגוי גדול? איפה ויהיה ברכה? איך פותרים את הבעיה? שמעתי מאבא שאומר, אמר להם, קחו מזמרת הארץ בכלכם את השיר של ארץ ישראל. מה זה השיר של ארץ ישראל? פירות הארץ, שזה השמחה של ארץ ישראל, שהיא שמחה, היא מצמיחה את הפירות הכי מתוקים שבעולם. אנחנו פה בשומרון יודעים, עוד תתאי קרמים. השמחה, היין המשמח לבב אנוש צומח מהארץ. זה, הארץ שמחה. היא מצמיחה. זה השפה שלה. זאת זמרת הארץ. קחו מזמרת הארץ בכלכם. זה, אין מי שיכול לעמוד לפני דבר כזה. אפילו אותו מושל עריץ ממצרים, קליפת הארץ, ערבת הארץ, הכי אטום, הכי גס, הכי אכזר, הוא לא יכול לעמוד לפני זמרת הארץ. ובליבו, יעקב מבין שזה יוסף. הוא אומר, קחו לי יוסף. מהאוכל, מהטעם של מה שהייתה מבשלת רחל. אמא שלו. הוא לא יעמוד. הוא לא יעמוד לפני זה. כל המחלוקת, כל הכעס בין האחים, כל המכירת יוסף, כל הכאב התפוגג על ידי זמרת הארץ. אנחנו פה היום מרגישים את השמחה במקום, שמחה של בניין הארץ, של יישוב הארץ. המקום הזה זה פלא, סיפר לי יוסי עכשיו. לא ראינו דבר כזה הרבה שנים, את ההתלהבות, את השמחה. 20 שנה. זמרת הארץ ממש. אנחנו באנו לבטא את השמחה שלנו, של האדמה שחיכתה לנו כל כך הרבה שנים. של הקדוש ברוך הוא, של רחל, של כל כך הרבה שנים מחכה שפה יטעו כרמים, יבנו פה בית מדרש, יבנו פה קרוונים, איזה קרוונים, בתים ממש, בתים בתים, תכף יהיה פה זה. זה זמרת הארץ, זה השמחה. מול זמרת הארץ אף אחד לא יכול לעמוד. יהי רצון שנזכה, תוך שמחה גדולה, להביא בניין, להביא גאולה לעולם, אמן ואמן. אמן.